לא, לכן, תמיד סובלים. קצת. אתה מכיר משהו בעולם שאין בו שום דבר טוב? זה, שום דבר טוב עם זה. שום דבר. אם שום דבר לא מושלם, אז חייב להיות שבכל דבר יש דבר טוב. כי אם שום דבר לא מושלם, זה אומר שבכל דבר יש חיסרון. שנמצא בהיעדר שלו. אומרת שאם תעטוף את הכל, אז, אז אם הם לא מושלמים, זה אומר שהיתרון בשני. שבקיצור, בכל דבר יש דבר טוב. לכן אתה, אם אתה עדיין מבדיל מדבר להיפוכו, תמיד יהיה זה טוב זה רע. אם אתה לא מבדיל, לא יהיה הבדל. טוב. תיתן דוגמא. דוגמא למה? תן, מה השאלה? למה שאמרת עכשיו, כאילו, תן לי למשל להבין, איך אני שואל את עצמי בכלל את השאלות האלה? ביום יום, ביום יום. ביום יום, איך אני שואל את עצמי את השאלות האלה? אני הולך לעבוד על מה נגיד לעצמי, ואיך לסקוטק עכשיו, אילו מה? אני אתן לך דוגמא. תן לך דוגמא. איזה דוגמא אתה חושב שאפשר לתת לו? בקשר למה? לעבודה. יפה. תקשיב, מה אתה רוצה בסוף להשיג? אני רוצה, מה אני רוצה? להרגיש שבעבודה אתה נח, או להרגיש שבמנוחה אתה עובד? אני רוצה בדיוק להפוך, שבעבודה יהיה לי יותר כיף. בעבודה פחות כיף לך? אתה רוצה שבעבודה יהיה יותר כיף? כן. לא, אני לא מבאס על העבודה, אני לא מלא שמפונקים, אין לי בעיה. אבל אני רוצה שאני יותר כיף בעבודה. למה לא כיף? מה זה משנה? בוא נהפוך את הדברים, מה משנה? נכון, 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 נכון. אתה צריך ביום, תפסת את הטריק. מה אמרת? מה זה משנה? בוא נהפוך את הדברים. אתה צריך ביום יום, עם החבר'ה, עם הזה, נגיד איתו דוגמה, שאומר לך משהו, אילו, מה זה משנה? בוא נגיד הפוך. ביום יום, רגע, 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 ואז שהוא אומר לך טוב הפוך, אז אתה אומר עוד פעם, מה זה משנה? בוא נגיד הפוך עוד פעם. אתה צריך ביום יום, בדברים שאתה בטוח בהם, נגיד, מה זה משנה? בוא נעשה הפוך, בוא נעשה הפוך, בוא נעשה הפוך. זה פתאום, את החשיבה שלך זה ישנה. אתה פתאום תצליח. אוקיי, להתאמן על זה במילים, כאילו, להגיד מה זה משנה ככה, מה זה משנה אם הולך לעבודה עכשיו, מה לא טוב בזה שאני הולך לעבודה, כל מיני דברים כאלה. יפה, יפה. כמו חוק השבלול, שאתה עושה פה על דברים מהעסק. אתה כאילו, במחשבה שלך, אתה אומר, ואם אני לא אעשה, אם אני כן אעשה, אולי הפוך, אולי זה, זה כמו שהוא אמר, שכאב לו הגב. אז הוא אומר, אני רוצה מסאז'. אז הוא אומר, רגע, אבל למה, גם מסאז' זה כואב הגב. מה זה משנה? אז הוא אומר, אולי אני צריך לנוח במסאז' על ידי עבודה. אחרי זה כיף, עכשיו אני עובד. עכשיו אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה עובד ואתה מרגיש ממש קשה לך מזה שאתה עובד. מה שאתה צריך לעשות, זה לדמיין את עצמך נח, כל כך נח, עד כדי כך שנמאס לך לנוח, שאתה אומר על רעי שאני אעבוד. מה עובד אתה? עוד פעם, מה הבנת? נגיד שאתה עובד וממש קשה לך. אני רוצה לנוח. אתה רוצה לנוח, מה שאתה צריך לעשות, איך עכשיו, איך לגרום לעבודה להיות כיפית? לנוח בזמן, במחשבה. אתה צריך להגיד לעצמך, לא, אבל אתה צריך להגיד לעצמך, תדמיין שאתה נח, תדמיין שאתה נח. אני עובד קשה קשה, תדמיין שאתה נח. עכשיו תדמיין שאתה נח עוד, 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 עוד. ותדמיין שאתה כל כך הרבה נח. שהעבודה לפעמים היא בנוחה. עד כדי כך, שאתה אומר, אני כבר לא רוצה יותר לנוח, אני רוצה לעבוד. אז אני אומר, עכשיו אני עובד. איך אני יכול לדמיין דבר כזה? קרה לך פעם שנחת ואמרת לי, מה עשי לנוח בבית? יפה, יפה, יפה. כשאתה עובד, ואתה קשה לך, תדמיין שאתה נמצא בבית, שאתה אומר, נמאס לי כבר לנוח, אני רוצה לעבוד. אפילו. ואת ההיפוך שלו, את ההיפוך. את זה אני לא יודע לעשות. יפה, אתה יודע לעשות. עובדה שעשית עכשיו. אם תיקנת, הנה, אתה רואה דייקת, שמת לב? מה קרה עכשיו? תסביר. באתי להגיד אתם, אמרתי על זה. רצים לא באתי להגיד אנחנו. נגיד אנחנו. אוקיי. אתה הכי תאמין על זה. נכון, נכון. הבנו את הסיפור, ואם אתה נח, וראה לך מזה שאתה נח, אתה יודע שאתה עובד כל כך קשה, עד כדי שאתה רוצה לנוח. ואם שניהם לא מספקים אותך, אז תגיד, זה לא משנה אם אני נח עובד, ובזה נגמר הדיון. זה הכל.